אומרים חזרנו, ואנחנו אומרים בוקר טוב לפרופסור אסתר הרצוג, שלום לך. בוקר טוב אמיר. מרצה במכללת לוינסקי ובבית ברל, יושב ראש עמותת עלייה, נכון? עמותה לזכויות ההורה והילד. ילדים והורים, הנה תיקנו. אתמול פרופסור הרצוג, דיון סוער בוועדה לזכויות הילד בכנסת, באותה סוגיה כואבת, צריך לומר, של ילדים המוצאים מחזקת הוריהם. אנחנו מדברים על כ-10,000 ילדים כאלה בישראל. תני לנו את נקודת המבט שלך בהקשר לאותם פרסומים האחרונים, אותו תחקיר גדול שגם הוא עלה אתמול בדיון, אותו תחקיר גדול שפורסם בעיתון ישראל היום, שסרטט סוג של קלות בלתי נסבלת שבה פועלים אותם פקידי סעד בהחלטות שלהם. כן, אני חושב שהבעיה היא באמת מערכתית מבנית, או איך שנגדיר את זה, כי למעשה יש מערכת מאוד גדולה של מוסדות באחריות משרד הרווחה. המערכת הזאת חייבת להתקיים, אני אגיד את זה בצורה קצת צינית. והבעיה היא שכל עוד קיימת המערכת והיא הולכת ומתרחבת לאורך השנים, אז צריך לספק לילדים, וכל הזמן מעבירים עוד ועוד ילדים. את אומרת כאן דבר נורא. שבגלל קיומה של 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 של, של מערכת מועברים עליה ילדים? תראה, זה השיקול הראשוני, בגלל שהמערכת הזאת קיימת, הרי קיימת בגלל שישנה בעיה כמובן. תראה, ניתוח שאני מציע הוא ניתוח של התנהגות ארגונית בירוקרטית. זה אופיים של ארגונים, הם רוצים יותר כוח, יותר תקציבים, יותר משאבים, יותר תקנים וכולי. ככה הם, זה אופיים. אם תיקח בכלל את כל מערכת המוסדות, היא הוקמה בזמנו על ידי עליית הנוער לצורך קליטת ילדים שניצלו בשואה וכולי וכולי. הילדים האלה, המאגר הזה נגמר, ואז הביאו ילדים משכונות מצוקה, מאוכלוסייה שקראו לה טעוני טיפוח וכולי וכולי, וכל פעם מצאו הגדרה חדשה. אגב, זה ניתוח לא שלי, פרופסור הלל שמיט הציע את הניתוח הזה בעבודה מרתקת שלו על איך הארגונים מסיטים את המטרות על מנת להמשיך להתקיים. וכן, הארגונים האלה, המוסדות האלה קיימים, ואז בהכרח צריך למלא אותם. עכשיו, החשיבה צריכה להשתנות בצורה מאוד מרחיקת לכת להבנתי. החשיבה צריכה להשתנות להתמקדות בתוך המסגרות שבתוך הקהילה, כדי לתת מענים באמת למצוקות כאלה ואחרות, לקשיים כאלה ואחרים של משפחות ושל ילדים, והטיפול חייב להיות בתוך הקהילה, בתוך מסגרות של הקהילה, תחת העין הפקוחה של הציבור, של השכנים, של מורים, של המערכת המקומית, של נבחרי ציבור וכו' וכו'. אבל קחי אותנו, פרופסור הרצוג, אל נבחי תהליך כזה, אל אותו רגע, אל אותו ילד שנמצא בבית בעייתי, עם איזושהי סכנה או חוסר מסוגלות מצד הוריו להמשיך ולגדל אותו. אל מערך השיקולים שניצב בפני אותו פקיד סעד לפני שהוא מקבל את אותה החלטה, כמובן אחר כך כרוכה גם בבית משפט, להוציא את הילד מחזקת הוריו. תראה, יש התשובה מורכבת מכמה חלקים. קודם כל, אני נמצאת בסיפור הזה של הוצאת ילדים מהבית כבר למעלה מ-20 שנה. ובמהלך השנים הללו נפגשתי עם מספר מאוד גדול של הורים, ולפעמים גם ילדים ובני נוער. ואני יכולה לומר באופן מאוד מאוד חד משמעי, שברוב רובם, אני לא רוצה ללכת עד קיצוניות לומר בכולם, אבל ברוב רובם של המקרים היה מדובר במקרים שבהם לא הייתה להבנתי הצדקה להוציא את הילדים מהבית, לפגוע בהם בהרחקה מהסביבה שלהם, החברים שלהם מבית הספר, מהשכונה, מהמשפחה. זו פגיעה מאוד מאוד קשה. אז באותם מקרים רבים שאני הייתי, שליוויתי אותם, ניסיתי לעזור בהם, אני אומרת באופן חד משמעי, לא הייתה הצדקה. היו בעיות, אין ספק שהיו בעיות, אבל לא הייתה הצדקה. אז מה, את אומרת כאן שבעצם מערכות הסעד והטיפול במדינת ישראל מעדיפים להוציא את אותם ילדים מהמשפחות במקום לטפל בבעיות שמביאות את אותן משפחות לאלימות כלפי ילד, לחוסר היכולת לגדל אותו? תראה, קודם כל, הנושא של האלימות, שהוא כאילו האמירה המוחלטת שמצדיקה הוצאת ילדים מהבית, אתה אומר, כן, ניתן לפגוע בהם, להתעלל בהם פיזית וכולי, אז המחקרים של חוקרת, עובדת סוציאלית בכירה, מרצה בכירה בעבודה סוציאלית, ועושה בן גוריון,
פרופסור ורד סלונים נבואי בעצמה אומרת שמכל הילדים האלה שהיא חכה, היא מצאה שרק 15% הם למעשה נחשפים לא רק, זה המון, אבל מתוך 100% 15% הם אלה שנחשפים לפגיעה פיזית. כל האחרים הם מה שנקרא איזה מין הגדרה מאוד אמורפית, מאוד נוחה לשימוש מניפולטיבי כזה ואחר, שנקרא הזנחה כזאת ואחרת. לך תוכיח הזנחה. מה זה הזנחה? יכולה להיות המון דברים. כמו איזה מקרה שאני שולפת רק כרגע מהזיכרון על ילד, על שני ילדים שאמרו על אימא, שהיא מזניחה אותם. למה? בגלל שהכלבים יושבים על הספה, והילדה, והאימא שמה שם מזרון בחדר, כי הילדה הייתה מעולה בטרמפולינה, בקפיצה על טרמפולינה, והיא שמה לה מזרון בבית, לא היה לה מקום אחר להתאמן. ואת אומרת מה, שמספיק שפקידת הסעד במקרה כזה מאמצת את גרסת הילד או הילדה, הילדים מוצאים מהבית? כך זה עובד? בקלות כזאת? לא, לא, הבנתי. מה זאת אומרת מאמצת את גרסת הילד או הילדה? לא, לא, אני אומר, את תיארת כאן איזשהו סוג של מקרה, רק לצורך הדיון כמובן. במקרה שפקידת סעד נכנסת לתוך בית כזה, עם אותה עדות כפי שתיארת אותה כרגע, מספיקה עדות כזאת של ילד כדי להוציא אותו מהבית? תראה, במקרה ההוא הספציפי שאני מדברת עליו, כן, זה מה שקרה. בתוך החוות דעת נכנסו דברים אבסורדים, כמו האמא מכינה לילד סנדוויץ' כזה ולא כזה, דברים שאתה מסתכל ואתה לא מאמין, אבל כן, אני ראיתי לאורך השנים הרבה מאוד חוות דעת כאלה שהן אבסורדיות, ושהן מתארות מצב של הזנחה, מה שנקרא. ותחת ההזנחה, כמו שאמרתי, נכנס הכל. אבל ממש הכל. אז אם אני חוזרת לשאלה שלך מקודם, אני אומרת קודם כל, רוב רובם של המקרים הם לא אותם מקרים נוראיים שהציבור כל כך חרד בצדק לשלומם של הילדים. זה המיעוט, המיעוט שמתוך המקרים האלה. אבל אני אגיד יותר מזה. אם הילדים נפגעים פגיעה פיזית, או פגיעה מאוד קשה, שצריך להציל אותם, נגיד, מהפוגעים. בואו נראה במה מדובר. אם מדובר בהורי אלים, למה לא מענישים את ההורי האלים? למה מענישים את הילדים? למה צריך להוציא את הילדים ולהניש אותם בצורה כל כך קשה? אז עכשיו בנקודה הזאת, פרופסור הרצוג, אני רוצה לשאול אותך, זה חלקם של פקידי הסעד, כפי שתיארת אותו עד עכשיו, אנחנו כמובן נשמע מיד גם את הצד השני. אבל מה לגבי חלקם של בתי משפט שנדרשים במקרים מסוימים להוציא את הילדים מהבית שלהם? תראה, יש פה ממש חיבור סימביוטי, הייתי אומרת, שהרווחה מגישה את ההמלצות ובית המשפט מקבל אותם כמעט באופן אוטומטי. חותמת גומי, את אומרת. אני אומרת שכן, כן. ברוב רובם של המקרים, הדברים האלה מתקבלים. אני מבינה שההיגיון הוא שהשופטים אומרים, מה אני יכולה? אנחנו יכולים להיכנס ולראות כל מקרה ומקרה. נוח לנו ונכון לנו לסמוך על אנשים שהם אנשי מקצוע, שהם רואים את טובת הילד לכאורה, ואז אנחנו נוכל לישון בשקט בלילה. זה מצב נוח לשני הצדדים. מהצד השני, כדי הסעד יגידו, כן, זה השופטים קובעים, זה לא אנחנו, אנחנו רק ממליצים. אז כולם מרוויחים, כולם חוץ מהילד, הילדים, המשפחה בעצם מרוויחים מהחיבור הסימביוטי הזה. אתה מביא בחשבון את העובדה ששופטים עומדים מול פקידי סעד שמופיעים לפניהם בית המשפט יום-יום, והקשר הכמעט הידידותי חברתי שלהם הוא עם פקידי סעד, ובטח לא עם ההורים. ואתה מביא גם בחשבון שפקידי הסעד הם אנשים שהם באים עם מקצוע, עם מעמד חברתי מסודר, אולי הם לא עשירים גדולים, אבל הם יחסית לקליאנטים שלהם הם מבוססים, ומולם עומדים אנשים חלשים, מוחלשים. היכולת שלנו לקבל פסיקה, להחליט לרעת החלשים, היא כמעט בלתי נמנעת. כמעט גורפת. פרופסור, קודם כל, היה אתמול בכנסת אירוע שאני כמעט תופס אותו כאירוע היסטורי. אני הייתי שותפה להקמת הלובי בכנסת עם דוקטור מרינה סולודקין, זיכרונה לברכה. חברת הכנסת לשעבר. לשעבר, כן. כן. שהיא הקימה את הלובי, והיא לא זכתה לתמיכה של ממש בכנסת, וגם לא חשיפה בתקשורת, שהייתה, היא עצמה אישית הייתה ראויה לה, והנושא אין מה לדבר, שהיה חשוב וראוי. ואתמול, בזכות הישיבה הזאת שאורלי לוי, חברת הכנסת אורלי לוי, וכסיסי רגנה, יחד עם חברת הכנסת פנינה תמנו, שעתווה, עוד חברי כנסת, פתאום זה הפך להיות נושא כל כך בוער, כל כך חשוב, כל כך מדובר, כל כך מכוסה, עם השתתפות. וראוי אגב שנדבר עליו, אל מול העובדה שקיימים 10,000 ילדים כאלה, גם אם זה מכעיס מישהו במשרד הרווחה. אני רוצה... בוודאי ובוודאי, תראה, אני מוכרחה להעיר
ממש במשפט, פרופסור הרצוג, כי אנחנו ממש מתקרבים לסיום. תראה, השימוש הזה במילים של טובת הילד הוא מאוד מאוד מקומם, כי בשם המילים הגבוהות, המילים היפות האלה, המושג הזה, הערך הנאצל הזה, נעשות עוולות כל כך קשות כלפי ילדים והורים ומשפחות. אז המושג הזה אין מאחוריו במציאות, לצערי אין מאחוריו הרבה בפועל. בוודאי עוד מושגים נוספים. אם היית יושב פעם בוועדת החלטה והיית רואה איך כל אותם בעלי מקצוע ששותפים להחלטות האלה, איך הם יושבים מול ההורה החסר עונים, הכל כך חלש, וכשאין שום סיכוי להורה שמה שהוא חושב, רוצה, מסוגל, יש לזה סיכוי לעבור, להתקבל, או להילקח בכלל בחשבון. אני הייתי בוועדות החלטה כאלה. מול סוללה של 13-14 אנשי מקצוע מכל הגוונים. פרופסור אסתר הרצוג. וכולם הולכים על החלטה שהיא כבר התקבלה מראש, וההורי יושב מושפל וחסר עונים. לא נצלול ברשותך שוב אל אותה ביקורת שכבר דנו בה קודם, ונסכם את הדיון שלנו כך שנקווה שטובתם של הילדים תהיה לנגד עיניהם של כולם. אני רוצה להודות לך מאוד ששוחחת איתנו, פרופסור אסתר הרצוג. תודה רבה לך. הולך, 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 החברים חיכו להוכחה חותכת, פקיד הסעד התחבא בים, ואחרי שעה ארוכה הבין שנתפס ויצא. עולה שיש לאיש כבר תיק קודם בעבירה דומה והמועצה המשיכה להעסיק אותו. אני לא ידעתי. מה לא ידעתי? לא ידעתי. עכשיו באיחור במועצה האזורית יודעים, ההורים שהתלוננו בעבר ידעו כבר מזמן. שר מוכשת לו לחושות ומתחיל להבד, אנחנו פה שהם אמר שנובר ומרגיע. בקרוב יחל שלב הטיעונים לעונש, בפרקליטות מחוז חיפה ידרשו עונש מאסר בפועל לפקיד הסעד.